השיר השני נקרא שירה עברית. כשאני חושבת על האימהות שלי, אני לא חושבת על רצח. כשאני חושבת על האם, אני לא חושבת על רצח בכלל. כשאני חושבת על האימהות שלי, אני לא חושבת עליהן מן הצד. אני יודעת שהן נרצחות מדי יום, ברחוב, בבית, והם ממשיכים גם לרצוח את האב. אני חושבת על אפשרות אחרת, על האימהות שלי, עליהן בלבד. מאחוריהן אני רואה שוב את הגופות מוטלות בין השורות המבוזות, ואני לא מזהה את הפנים, הם לא מזהים את הפנים. שועטים קדימה, אחוזים, קשורים זה בזה בחבל. אני לא שוכחת את האימהות שלי, אני חולמת עליהן בלילות, פיותיהן מלאים שברי זכוכית, והן עוטפות את החסד, והעברית שלהן דם. תודה.